בואו איתי להכין את המטבוחה הכי טעימה בעולם. ככה עם הניגוב, אמא'לה ואבא'לה, איזה ביס. טוחנת עגבניות ככה טוב טוב, חותכת שום, שמן זית, לא להתקמצן על השמן זית, קוביות גמבה, מוסיפה לשמן זית והשום. כמובן שכתבתי את כל המתכון בתיאור. לוקחת את הפפריקה שעושה אדום אדום, הכי אדום שיש, ומערבבת הכל, נותנת לזה קצת להישרף, שיראה ככה טוב טוב. מוסיפה את העגבניות המרוסקות, מערבבת הכל ביחד, ונותנת לזה להישאר על הגז, על אש נמוכה, למשך שעה לפחות, אפילו שעה וחצי, שעתיים, עד שהיא נהיית ככה שמחה. ווואי וואי, איזה מטבוחה, מלא. מי שרוצה כמובן חריף, באהבה. אני פשוט לא אוהבת חריף. מלא, חבל שאני לא יכולה להראות לכם את זה במציאות, זה נראה פי 1000 יותר טוב.